היי גייז, מה קורה? המון זמן לא ישבתי פה לדבר על טיפוח, ואני חושבת שמה שהכי שואלים אותי לגביו זה המלצות לטיפוח, ואני חושבת שמאוד קשה לי ככה לעשות סרטון שאני כאילו ממליצה על טיפוח באופן כללי, או אפילו לענות לאנשים בהודעות פרטיות על טיפוח, כי זה נורא נורא תלוי מה אתם מחפשים, מה סוג האור שלכם וכולי, אז כאילו נורא קשה לי כזה להמליץ לכל אחת. אז אני חושבת שהסרטונים האלה שאני פשוט מראה לכם מה הטיפוח שאני משתמשת בו, זה מאוד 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 עוזר. עכשיו קחו בחשבון שלא לכולם יש את אותו סוג אור כמוני. האור שלי היה מאוד מאוד שומני, אתם יודעים, סבלתי מאקנה, אבל היום הוא הרבה יותר מוזן, והיום הייתי אומרת שהאור שלי הוא די רגיל. הרבה מהמוצרים שאני משתמשת בהם הם יכולים להתאים גם לבנות עם אור קצת יותר שומני, גם לנשים עם אור קצת יותר יבש, ולאחרונה, כאילו מה זה לאחרונה? בשנים האחרונות כל הזמן מחמיאים לי על האור שלי, כי אני חושבת שאתם באמת זוכרים את האור שלי כשהתחלתי עם הערוץ שלי, ובהחלט אפשר לראות שיפור מטורף באור שלי. תמיד נורא נורא מסקרן אנשים מה הטיפוח שאני משתמשת בו. עכשיו אתם יודעים, אני כל הזמן מנסה דברים חדשים, ואני לא כאילו לויאלית למותג אחד, ואני אך ורק עם מותג אחד אף פעם, כי אני חושבת שיש באמת המון המון דברים טובים בכמעט כל מותג, כאילו בכל מותג אפשר למצוא דברים טובים, ובכל מותג אפשר גם למצוא דברים שאני אישית פחות ממליצה עליהם, זה בדרך כלל ככה כאילו. אז אוקיי, אני ממש חופרת באינטרו הזה, בואו נתחיל פשוט. אני אתחיל עם באמת משהו שכולם שואלים אותי, מבקשים ממני שוב ושוב, אשלי, את יכולה להגיד שוב מה מסיר איפור עיניים שאמרת שאת אוהבת? אז אני שמה לב שזה פשוט בעיניי הכי הכי טוב מבחינת מסיר איפור דו פאזי, הוא של ניביאה, זה ה-Double Effect Waterproof Eye Makeup Remover, אין פה שום דבר כאילו מיוחד, על פניו מאוד מאוד בנאלי וסטנדרטי, כמו שאתם רואים, הוא עלה לי 39 שקל בסופר פארם. אני בדרך כלל קונה אותו בגוד פארם, שם הוא עולה, אם אני לא טועה, בדרך כלל אני קונה אותו ב-25 שקלים, אבל במקרה הזה לא היה במלאי, אז הייתי, נאלצתי למצוא אותו בסופר פארם ביותר יקר, אבל הוא ממש ממש טוב, ותמיד כשאני מסירה איפור בסוף היום, אני מתחילה קודם כל, אם יש לי כזה אייליינר או מסקרה או whatever, אני מתחילה קודם כל עם זה, מורידה את זה, ואז אני עוברת לקלנזינג בום לשאר הפנים, אז אני עם קלנזינג בום, קלנזינג בום זה מוצר שהוא על בסיס שומני, אבל לא צריך לפחד, אם יש לך אור שומני, את עדיין יכולה להשתמש בזה, זה משהו שנשטף, זה פשוט ממיס את האיפור ומנקה את האיפור הכי טוב שיש, אז אני משתמשת כרגע של The Inky List, אני חושבת שקניתי את זה בספורה, או שהזמנתי את זה מחול, אני כבר לא זוכרת, אבל לא קניתי את זה בארץ, למרות שאני יודעת שאפשר להשיג The Inky List בארץ, לא בטוחה שראיתי את המוצר הזה בסופר פארם. זה ה-Oat Cleansing Balm, הוא טוב, אני אוהבת אותו, הוא לא כאילו ה-Cleansing Balm האהוב עליי, כאילו של קליניק מעולה, ואני מתה על של המורוויצה, אבל הוא נורא נורא יקר, ויש מלא Cleansing Balms שאני מאוד מאוד אוהבת, של אסתי לאודר אני פחות אוהבת אגב, אבל זה מעולה, הוא לא מסיר איפור כל כך טוב כמו הקליניק, אבל הוא עדין ויש בו רכיבים טובים שלא פוגעים באור וכולי, ולכן אני אוהבת אותו והוא לא יותר מדי יקר, אז אני משתמשת בזה. כדי להוריד את כל המסירי איפור האלה, צריך סבון פנים כדי לנקות את הפנים, אז אני משתמשת כרגע בשל סבוקלם, זה משהו ששנים אני משתמשת בו, וכל פעם כזה יש לי אחד במגירה, וכשאני מסיימת את ה... תכשיר היותר יקר ויוקרתי שאני מנסה באותו רגע, אני תמיד חוזרת לזה. אז זה סבון פנים לאור רגיש, הוא ניקוי עדין ללא SLS, ללא פרבנים, כאילו ללא ללא ללא, זה מה שאני אוהבת. מאוד מאוד חשוב כשאתם בוחרים סבון פנים, אם אחרי שאתם שוטפים פנים עם הסבון, אתם מרגישים מין tightness, כאילו שיחות או וואו מה המילה, כאילו משהו מושך את האור, כאילו את התחושה הזאת שאתם חייבים לשים קרם לחוט, כי האור מרגיש יבש ומתוח, מתוח, זה המילה, מתוח. אז זה אומר שהסבון שלכם לא טוב לכם, הוא מייבש לכם את האור. אז תמיד תחפשו משהו שלא נותן לכם את התחושה הזאת, ובדרך כלל זה כאלה שהם ללא SLS. אני יכולה להגיד לכם שלפני זה השתמשתי בסבוני פנים של מותג שקוראים לו The Decree, מותג הרבה יותר יוקרתי, אבל, והרבה יותר יקר במחיר,
אבל הסבוני פנים שלהם וואו, ואני רוצה לרכוש אותם שוב. אז בפעם הבאה שאני אהיה אצל הקוסמטיקאית שלי, אני ארכוש אותם פשוט, למרות שהם הרבה יותר יקרים, אני מתה עליהם. למה נזכרתי לצלם את הסרטון הזה היום? כי אני לא מופרת היום, ואני חושבת שזה מאוד מאוד מתאים לעשות סרטון טיפוח, שאני לא מופרת, שאתם רואים את האור שלי ואת הנגבוביות ואת הקמטוטים ואת הכל. אז אוקיי, לילה. אז בלילה גם, אני ניסיתי לאחרונה כל כך הרבה סדרות, אני, תכף אני אגיע לזה כי זה ביום, אבל בסדרה הזאת של דרמלוג'יקה יש גם קרם לילה שהוא מדהים, אני פשוט סיימתי אותו לפני כמה שבועות, ולצערי זרקתי את המיכל ולא שמרתי אותו, הייתי צריכה לשמור אותו, אבל לא חשבתי על זה שאני אצלם את הסרטון הזה, אז עד לא מזמן השתמשתי בקרם לילה של הסדרה הזאת, מדהים, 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 אני רוצה לחזור לרכוש את זה שוב, תכף נדבר על הסדרה הזאת, זה סדרה לפיגמנטציה שממש ממש עזרה להעלים את הפיגמנטציה שיש לי כאן, אבל תכף נדבר על זה. אז בלילה, אני בדרך כלל עושה יום ככה, יום ככה, אני לא עושה אותו דבר כל לילה, כי בגלל שכרגע האור שלי באמת במצב טוב ודי מאוזן, אני רוצה לקבל את המקסימום משגרת הטיפוח שלי. אז לילה אחד מה שאני עושה זה אני משתמשת בפוליפפטייד קרים של דרונק אלפנט, שאני ממש ממש אוהבת אותו, הוא סופר כליל על האור, הוא לא דביק, לא מרגישים אותו, זה קרם לחוט מעולה, עשיר מאוד בפפטידים, יש בו דברים שמאוד עוזרים למחסום האפידרמלי, שזה בעצם המחסום החיצוני של האור שלנו, שעוזר להגן על האור שלנו מכל מיני דברים רעים ונזקים. מה עוד יש בו? אני כבר לא זוכרת כי הכל כתוב על הקרטון, אבל אני זוכרת שכשקניתי אותו אמרתי וואו כמה טוב יש בזה. פרוטאינים ואמינו אסידס, שאמינו אסידס תכלס דרך אחרת להגיד פרוטאינים, פפטיידס, גרוות פקטורס, כן, קיצור מה שאמרתי, וכמובן לחוט. עכשיו מה שאני אוהבת בזה זה גם האריזה, אז בעצם לוחצים למטה והקרם יוצא למעלה, ככה שזה נשאר סטרילי, אני פחות ממליצה על קרמים שצריך ככה להכניס את היד, כי מן הסתם, למרות שגם אם עושים את זה עם כפית זה פחות סטרילי, וברגע שזה מגיע למגע עם האוויר שלנו, אז הרבה מהדברים הטובים שיש בתוך הקרמים יכולים להתחמצן והם פחות פעילים, אז חבל, כי אנחנו מוצאים כל כך הרבה כסף על טיפוח, לפחות שהדברים יישארו פעילים בפנים. אז אני מוציאה קצת, ואז יושב לי פה הקרם מלמעלה, ואני מטפטפת לתוך הקרם שלי, טיפה מזה וטיפה מזה. אלה של דוקטור אור, זה הבוסטרס שלהם, דיברתי עליהם לפני שנה, משהו כזה. בסדרה הזו יש חמישה בעצם, אחד הוא כאילו לאור שמנוני יותר, ואחד הוא יותר ויטמין C, אם אני לא טועה. בקיצור, אני כרגע משתמשת בשילוב של השניים האלה, שזה ה-Enrich, שזה סרמידים ו-red algae, זה בעצם לחויות. אני מטפטפת קצת מזה בפנים, וקצת מהבלנסינג, שזה הגליקוליק אסיד, הוא כאילו לאור שומני, אבל הוא מאזן אור שומני, ואני מרגישה שהחומצה הגליקולית פה, יחד עם הלחות פה, משהו פה עם שניהם יחד פשוט עובד ממש טוב לאור שלי, אז חומצה גליקולית נותן גלו נורא נורא יפה לאור, זה אחד החומצות אהובות עליי, פשוט צריך להיזהר, כי אם משתמשים ביותר מדי חומצה גליקולית, זה יכול לעשות אדמומיות ואור רגיש וכו'. אז אני עושה את זה יום, כאילו ערב אחד ככה, ואז ערב שני אני עושה משהו אחר. אז בערב החלופי שאני לא משתמשת בדוקטור אור, אני משתמשת בסרום הזה של איל מקיאז', אני יודעת מפתיע מפתיע, אבל גיליתי את סדרת הטיפוח של איל מקיאז' והיא לא רעה בכלל. ממש הופתעתי, זה מדהים, זה Power Serum Repair Anti-Aging Night Serum, הוא מדהים, אתם לא מבינים איזה גלו זה נותן לכם לפנים בבוקר, כי יש בזה ערבוב של AHA שזה Alpha Hydroxy Acid, BHA שזה Beta Hydroxy Acid, ו-PHA שזה, איך אפשר לזכור את כל המילים האלה? Poly Hydroxy Acid, Alpha Hydroxy, Beta Hydroxy, Poly Hydroxy. בקיצור, מה שזה בגדול עושה, אני לא אכנס עכשיו לניטינג גרידי של כל רכיב בעולם, אבל בגדול זה מנקה את הנגבוביות, זה עוזר לחילוף התאים יותר מהיר באור שלנו, ככה שזה יכול לעזור עם אנטי-אייג'ינג ועם פיגמנטציה ועם, בעצם
התחדשות של האור, וזה מה שאנחנו רוצים, אנחנו כל הזמן רוצים שהאור שלנו יתחדש, מצד שני אנחנו גם רוצים, לא רוצים לחדש אותו יותר מדי מהר ויותר מדי אגרסיבי, כי אנחנו רוצים עדיין לשמור על מה שאמרתי בהתחלה, את מחסום האפידרמלי, כן, כדי שהאור שלנו לא יהיה אדמומי או מגורה. אז לילה אחד אני משתמשת בזה, ואז אני פשוט מעל זה, במקום לשים את הקרם על החוט הרגיל, בגלל שאני רוצה להרגיע ולתת המון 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 לחויות, שמשתמשים בחומרים פעילים זה מאוד חשוב להשלים עם המון לחויות, אז אני שמה את ה-Drunk Elephant Electrolyte Water Facial Mask. מסק. מסכת לחות של Drunk Elephant, ובעצם יש בזה קוקטייל של אלקטרוליטים ולחויות, וכל הקטע, כאילו כתוב פה, Help Strengthen the Skin's Acid Mantle. אז בעצם זה באמת עוזר לחזק את, את האור שלנו, את המחסום האפידרמלי שלנו, כדי שהאור שלנו גם יוכל לספוג את כל השאר הרכיבים החזקים שאנחנו שמים על הפנים שלנו. קיצור, מסכת לחות, אני שם את זה כמו קרם לחות כל לילה שני, והוא מעולה. אני ממש ממש מרוצה מהמוצרים האלו. Oh my god, I told you it was gonna be a mouthful. אני כאילו, אני פריקית של טיפוח, אתם יודעים את זה, אני גם אחת שחוקרת ממש ממש לעומק את כל הרכיבים, למדתי את זה, אני ממשיכה ללמוד את זה, זה מעניין אותי, ולכן אני לא אחת שפשוט משתמשת בקרם אחד לבוקר ולערב וזהו, לא, אני לא מסוגלת. עוד משהו שאני עושה בלילה זה אני שמה טיפה קרם עיניים, אני משתמשת באהבה Time to Revitalize Eye Firming, מה זה? Extreme Firming Eye Cream. אין לי עוד הרבה נשאר, אני משתמשת בזה כבר מלא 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 זמן, תכף אני אסיים את זה, ואז יש לי את הקרם עיניים של ריאנה, של פנטי, האמת, לנסות, כשקניתי את זה, האמת, שהייתי בספורה. כל הסדרה טיפוח של פנטי אני גם מאוד מאוד אוהבת, אז כשאני אסיים פה זה יהיה כאילו הבא בתור. וכמובן, לפני השינה, תמיד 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 את ה-Grow-Up, כל לילה על הריסים והגבות, זה מוצר מהמותג שלי, AWB, End With Beauty, וזה בעצם סרום שיש בו בעיקר ויטמין B5 ועוד כל מיני לחויות כדי לחזק את שורשי הריסים והגבות, ועוזר לעודד את הצמיחה שלהם, ובעצם עוזר לחזק אותם ככה שהם לא נשברים, נופלים, וכולי, וזה מה שמעריך לי את הריסים ואת הגבות, ומסדר אותם נורא יפה, ומטפח אותם, כי זה אזור שאנחנו בדרך כלל שוכחים לטפח. אז זה כל מה שקורה בלילה, בבוקר הרבה יותר קליל, הרבה יותר קליל, אז כמו שאמרתי, אני משתמשת לאחרונה בסדרה הזו, האמת שאת הסרום כבר סיימתי היום בבוקר, ונשאר לי רק מזה, ואמרתי לכם, בסדרה יש גם את הקרם לילה, אז אני, כשאני אסיים את זה, אני כבר ארכוש את כל הסדרה עוד פעם. זה ה-Power Bright Dark Spot Serum ו-Power Bright Moisturizer של דרמלוג'יקה. אז זאת גרסה חדשה לסדרה שהייתי משתמשת בה מלא. אם אתם זוכרים שהייתי בהיריון, פעם הייתי הפרזנטורית של דרמלוג'יקה, וכשהייתי בהיריון השתמשתי בסדרה של ה-Power Bright שזה היה עם פקק כחול, כי זה היה סדרה נגד פיגמנטציה שהיה מותר לי להשתמש גם בהיריון. אז הם הוציאו גרסה מחודשת, והגרסה הזו, אימאלה ואבאלה, באמת, אין לי מילים. אני לא האמנתי, הם אמרו לי, אנשים נורא אוהבים את זה. בשבוע הראשון ששמתי את הקרמים האלו, זה פשוט העלים לי את הנקודה של הפיגמנטציה שהיה לי פה. כאילו, אפשר עדיין לראות טיפ טיפונת, אולי טיפ טיפונת, אבל בגדול, כאילו, אני, כרגע זה נראה שאין לי פיגמנטציה כל כך באור שלי, שזה מדהים. אני מתחילה... אני מתחילה להזיע, גם כי אני מתרגשת וגם כאילו הדלקתי מזגן. אז בסדרה בעצם יש קטריות שיטקה ובלאק קורנט אויל, כל מיני שמנים, תמציות של פאונים וניאסינמייד, ובאמת הרשימה פה של הרכיבים הפעילים וטובים, זה פשוט מטורף אם אני אשב פה ואני אספר לכם על הכל, הסרטון הזה לא ייגמר. אבל בגדול מה שהסדרה הזאת ממש עשתה לי, זה שהיא ממש, כמו שאמרתי, העלים את הפיגמנטציה, אבל ממש, מה שנקרא, evened out my skin tone, זה איזן לי את, את כל הגוונים באור שלי, כאילו, שלא יהיו לי פתאום blotchiness, ופתאום קיוט, ופתאום בהיר, ופתאום אדמומיות, פשוט איחד את גוון האור שלי, that's the word, איחד, את גוון האור שלי בצורה כל כך טובה וכל כך מהירה, שבאמת הופתעתי, ומה שגם ממש ממש אהבתי זה שהקרם יום שלהם יש בו SPF 50
שזה מאוד מאוד חשוב, והוא לא מרגיש כבד על האור, לא מפריע לאיפור, ואין לו ריח של קרם הגנה, אז ממש אהבתי את זה כקרם הגנה, בלי קשר. אז בגדול אני משתמשת בסדרה הזאת ביום, כמו שאמרתי, היום סיימתי את הסרום היום, אז אנחנו, כשאני אסיים את זה, אני אעבור לסדרה של פנטי, ואני ארכוש את זה שוב, ואז אני אחזור לזה, אין ספק. או שאולי אני אעבור למשהו עם רטינול, כי כאילו חורף תכף מגיע, נראה. אבל רטינול לא תמיד עושה לי טוב לאור, לא תמיד, לפעמים כן. הרטינול של דרמלוג'יקה, אגב, הקטן, היה מדהים, אבל כבר יצא לי בעבר לנסות רטינולים שפשוט עשו לי רגישות אובר לאור שלי. בקיצור, my final step בטיפוח שלי, כמו שאתם יודעים, זה אלומינייזר. אני שמה את זה, זה פריימר עם כל מיני רכיבים טובים של סקין קייר, זה מהמותג שלי, AWB. וזה פריימר שאני שמה אותו מעל הכל, מעל הקרם הגנה, מעל הכל ומתחת למייקאפ, וגם אם אני לא מתאפרת אני שמה קצת ממנו כמה טיפות ככה על כל הפנים, כי זה פשוט נותן גלו. אז נגיד הנה עכשיו אני לא מאופרת, שמתי את כל הטיפוח שלי, כמובן שאני כבר עם הקרם הגנה שלי, למרות שאני בתוך הבית, אני יושבת מול חלון וכולי, אז אני תמיד שמה, תמיד, גם שאני בתוך הבית. אז אני לוקחת קצת מהלומינייזר ככה בידיים, ואני פשוט תופחת את זה ככה על הפנים שלי, ואם הייתי שמה מייקאפ, אז זה השלב שהייתי שמה עכשיו את המייקאפ, וגם אם אני לא שמה מייקאפ, תמיד אני כזה שמה קצת, אם אני רוצה עוד קצת גלו, שהאור שלי יראה יפה וקורן, וכמו שאמרתי, בתוך הסרום שלי, אני לא אחפור, אבל קוראים לזה 7-in-1, כי הוא עושה 7 דברים בתוך אחד, שגם הוא עודד חילוף חומרים, cell turnover, ויש בו לחויות, ויש בו פלולן, שזה רכיב מדהים, שבעצם, כמו שאמרתי, מעודד את ההתחדשות לתאי האור, והוא גורם לאור לראות הרבה יותר חלק וקורן. וואו, מה עוד יש בזה? כמובן שחומצה הילורונית, זה כאילו obvious, אם זה סרום לחות. זה כל שגרת הטיפוח שלי. וואו, סרטון יצא ארוך, אבל לא מפתיע. כי זאת אני, ושגרת הטיפוח שלי תמיד תמיד ארוך. זה תמיד ארוך, זה תמיד ארוך ומחופר. זהו, אני אשאיר למטה בתיבת המידע לסרטון את השמות של המוצרים, כי אני יודעת, אני מדברת קצת מהר ולפעמים לא שומעים. אז אני אשאיר את השמות. תמיד שואלים אותי, יש לך לינק? יש לך לינק? לא, אין לי לינקים, אבל זה כל כך, זה כל כך פשוט. תיקחו את השם שאני רושמת למטה בקופסת המידע, תחפשו את זה בגוגל ותראו איפה מוכרים את זה. נגיד דוקטור אור מוכרים בסופר פארם, בניביה, וזה וזה, וסבוקן בסופר פארם, וזה וזה מהמותג שלי, מהאתר שלי. איל מקיאז' מאיל מקיאז', דרמלוג'יקה מקוסמטיקאיות שמוכרות דרמלוג'יקה או מאתר דרמלוג'יקה. דרנק אלפנט, אתם יכולות להזמין מאתרים מחול, כמו איפה אפשר להזמין דרנק אלפנט? נגיד אני קניתי בספורה, אבל אפשר להזמין את זה או מקולט, נראה לי מקולט ביוטי, אני די בטוחה שמקולט ביוטי. קיצור, תעשו דרנק אלפנט ואתם תמצאו אתרים שאפשר להזמין את זה בטוח. אוקיי, חפרתי, אז יאללה, ביי!